אני חושב שסוף סוף פיצחתי את המתכון המושלם לשניצל בטטות, שניצל צמחוני כזה, וחיפשתי רוטב שיחמיא לזה, אז עשיתי רוטב ממייפל ובלסמי. זה נראה כמו רוטב מייפל, כמו סירופ מייפל, מאוד מאוד כהה, אבל שמתי טיפה בלסמי בפנים, כמה טיפות, אז יש לזה גם ממש טעם חזק של מייפל, אבל פתאום מרגישים משהו חמצמץ כזה ברקע. ועל השניצל בטטה הזה שהוא מתקתק, אז משלים אותו יופי. אני חושב שעוד ניסיון עוד שתיים לשניצל בטטה הזה וזה יהיה לי מושלם, ואז אני אחלוק את זה איתכם. זה מזכיר לי פנקייק, אולי בגלל המייפל. בתיאבון. וואי, תקשיבו, זה אחד הדברים הכי טעים שאכלתי. שהכנתי ואכלתי. שניצל צמחוני. עם בטטות. עם סירופ מייפל בלסמי. אין, זה באמת סוף הדרך. בתיאבון.